בסרטון הקודם ראינו איך לייצר אובייקט חכם ועכשיו אני רוצה להתמקד ולהראות לכם איך אנחנו עורכים בו את השינויים. הרעיון בשינויים הוא שבמהלך העבודה אנחנו נייצר פעולות שונות על הקובץ המקורי, כלומר האובייקט החכם, באמצעות תוכנות הפוטושופ ונעשה עדכון בתוך תוכנות ה-Dreamweaver, כלומר בתוך מסמך ה-HTML. שימו לב אני פתחתי כאן קובץ index.psd.html שהתחלנו לעבוד עליו בסרטון הקודם ואנחנו הולכים לסמן את התמונה הזאת ואת התמונה אנחנו הולכים לערוך בתוך הפוטושופ עכשיו אנחנו מסמנים יורדים למטה לפרופרטיז ואז יש לנו את האייקון שנקרא ps כלומר edit בפוטושופ אני לוחץ על האייקון וברגע שאני לוחץ נפתח לי הקובץ בתוך תוכנת הפוטושופ ושימו לב איזה קובץ נפתח mainpeak.psd כלומר לא קובץ ה-jpeg שיצר לנו תוכנה אלא קובץ המקורי קובץ העבודה עכשיו בתוך תוכנת הפוטושופ אני יכול להתחיל לעשות שינויים על התמונה למשל אני אעשה image adjustment ואני אשחק קצת עם הצבע נעשה hue and saturation ואנחנו נעשה את הצבע של התמונה סגול נגיד לו אוקיי, נוסיף פה איזשהו טקסט גם וניתן לזה איזשהו אפקט גם דאבל קליק על השכבה נגיד לו drop shadow, קצת נרגיע את השקיפות ונקרב את הצל לטקסט ונגיד אוקיי. אוקיי, זה מספיק טוב מבחינת השינוי, אני הולך לגשת לתפריט פייל ולשמור את הקובץ. אני עושה save וברגע שאני עושה save נפתח חלון בתוך הפוטושופ שבו הוא אומר maximize compatibility שזה בעצם אומר שאנחנו צריכים שזה יהיה מסומן כדי שהקובץ הפוטו יהיה באינטגרציה עם הרבה תוכנות אחרות שקיימות בחבילת ה-CS אז אני אומר לו אוקיי וברגע שאמרתי לו אוקיי אנחנו נמזער את התוכנה למטה וכשנחזור לתוך המסמך ה-HTML אנחנו נוכל לראות במקום שני חצים ירוקים עכשיו חץ אחד בצבע אדום עצם העובדה שאחד מהחצים הוא בצבע אדום הוא בעצם אומר לכם שבקובץ המקור אתם יצרתם איזשהו שינוי מהמצב הזה אנחנו יכולים פשוט להגיד לתמונה שפשוט יתעדכן אז בשביל זה אנחנו צריכים ללחוץ על כפתור ימני ולהגיד לו update from original ברגע שאנחנו אומרים לו update from original שימו לב שהוא אוטומטית מעדכן את התמונה החדשה שערכתי אותה בתוך קובץ הפוטושופ אני רוצה להראות לכם עוד מצב אחד מסוים שיכול לקרות לכם ולצורך העניין אני אקח את התמונה הזאת ואני פשוט אמחק אותה אני אמחק אותה ובמקום התמונה הזאת אנחנו יכולים לשים את התמונה מיין פיק JPEG הרגילה שקיימת בתוך תיקיית האימג'ז אני אסמן אותה ואני אגיד לה אוקיי okay. אז זה פשוט תופיע לנו לא נלחץ פה מיין עכשיו אנחנו רואים את התמונה הזאת ואנחנו רוצים מהמצב הזה שבו יש לנו תמונת JPEG רגילה שהיא לא מקושרת והיא לא אובייקט חכם רוצים להפוך אותה לכזאת במידה ויש לנו קובץ פוטושופ מוכן בתוך תיקיות האתר אנחנו יכולים לסמן את התמונה לגשת לחלק התחתון של הפרופרטיז, ושימו לב יש לנו פה אופציה שנקראת אוריג'ינל אז אני פשוט אלחץ על ה-images, אבדה את המיקום של קובץ המיינפיק נקודה פי.אס.די אני אקח את המטרה ופשוט אגרום לקובץ שאני רוצה שהוא יהיה מקושר אליו וברגע שאני עושה את זה, שימו לב באופן אוטומטי, תמונה הזאת הופכת לסגולה, כי זה מה שקיים בתוך קובץ הפוטושופ והוא אוטומטית מקפיץ לי גם את ה-Image Optimization שאני אוכל לקבוע לו מה האיכות של התמונה שאני הולך לייצר. אני הולך להגיד לו, אוקיי, okay. הוא מבקש ממני עוד לא פעם לשמור את הקובץ, אז אני אשמור את זה פעם Mainpeak 3 ואני אגיד לו סייפ. ברגע שעשיתי את זה, התמונה הזאת נשמרה והיא מקושרת לקובץ Mainpeak.psd. דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם שאנחנו יכולים לעשות באמצעות האובייקט החכם זה לעשות שינוי של הרזולוציה של התמונה בתוך המסמך ה-HTML שימו לב אם אני לוקח את התמונה הזאת ואני מקטין אותה ישירות בתוך מסמך ה-HTML על בסיס הנקודות שקיימות לנו מאחר הבחירה כשאני גורר אני לוחץ על שיפט כדי לשמור על פרופורציות וברגע שאני מסיים אני אוטומטית רואה שיש לנו פה תמרור אזהרה למעשה הוא אומר לנו dimensions of web image are different from selected html with and hide כלומר הערכים של הרוחב והגובה הם שונים ממה שקיים בקובץ המקורי בגרסאות הקודמות של ה אז מי שהיה מוריד את זה ומקטין את התמונה למעשה הוא היה אומר לדבדפנים תקטין את התמונה הזאת בעצמך שזה דבר שלאו דווקא היה עושה משהו שהוא טוב במיוחד לא במכשירים ניידים כגון סמארטפונים וטאבלטים ולכן הם המציאו את האופציה שאם אני מייצר אובייקט חכם ואני מקטין את התמונה הזאת אני יכול לאשר לו את הגודל הזה איך אני עושה את זה? באמצעות לחיצה בתוך החלון של הפופרטיז על המקש v ברגע שאני אומר לו v אני אומר לו commit image size הוא מאשר לי באופן סופי את הגודל של התמונה אם אני אגיד לו reset to original size הוא יחזיר לי את זה פשוט חזרה כמו שהוא היה קודם אבל ברגע שאני אומר לו קומיט, אתם תשימו לב שגם יש לנו פה את הספרות שהן כרגע במודגש, ומודגש זה אומר שיש כאן שינוי, ואם אני אומר לו קומיט אימג' סייז, אנחנו נראה שהתמור הזרה שהיה לנו הוא נעלם, למעשה התמונה הזאת עכשיו מאושרת באופן סופי, וקיימת בגודל שאנחנו קבענו לו. אתם צריכים לשים לב, שאם יש לכם את אותה התמונה במסמכי html אחרים, שינוי הזה, הקומיט אימג' סייז שעשיתי כרגע, באמצעות לחיצה על ה-v ישנה את הגודל של כל אותם התמונות בכל הדפים אז לכן צריך להיזהר ולשים לב לזה ובמידה ועשינו את זה וזו טעות אנחנו רוצים להחזיר את זה אחורה, חזרה לגודל המקורי של קובץ הפוטושופ אנחנו תמיד יכולים ללחוץ על כפתור ימני ולהגיד לו reset size to original כלומר תחזיר את הגודל המקורי של התמונה שקיימת בתוך הקובץ הפוטושופ אז אני הולך קליק, ואוטומטית מחזיר עדיין אני צריך להגיד לו commit image size, כלומר לאשר באופן סופי שזה הגודל שאני רוצה ברגע שאני אעשה את זה אתם גם תראו שהתמונה הופכת להיות גם לא מפוקסלת ותמור אזהרה נעלם לנו שוב פעם. לסיכום אני חושב שאובייקט החכם זה דבר שיכול לחסוך לנו המון המון זמן בעבודה עם תמונות במיוחד אם אנחנו רוצים לעשות להם שינויים ואופטימיזציה שונה כל פעם ואני מאוד מאוד ממליץ לדעת לעבוד עם הפיצ'ר המאוד מאוד חשוב הזה. בסרטון הבא אנחנו נעבור על עוד מאפיינים נוספים ושונים של תמונה שאותם אנחנו יכולים לערוך בתוך הדרימוויבר.